גייז, ותודה שחזרתם ל-AWB מייקאפ. אז אני כרגע בקנדה ואני יושבת מול המחשב וצופה בחדשות מהארץ ונקרא לי הלב על מה שקורה, על כל הרקטות וכל המחבלים שמנסים לחדור וכל הבלגן. מלא מכם רשמתם לי שמזל ברחתי בזמן, אבל האמת אני לא מרגישה ככה, אני מרגישה שהייתי מעדיפה להיות בארץ בתקופה כזאת ולהיות כמובן עם עידן, אז קצת קשה לי שאני רחוקה. אז בגלל שאני יודעת שיש לי המון המון צופות שכרגע נמצאות רוב הזמן או במקלטים או בקרב המקלטים, ולכל הבנות הצעירות שביטלו להם קייטנות וכולי, אמרתי שבטח ממש ממש משעמם לכם, אז אני אשתדל בדרך שלי קצת לתת לכם מקום לברוח לעולם האיפור. אני יודעת שאתם ממש אוהבות את הסרטונים האלה של אשלי חופרת ומתאפרת, אז אני הולכת לצלם משהו כזה. אני אשתדל מאוד להעלות יותר סרטונים השבוע, אני ממש אשתדל, ליה כאן לידי ישנה, אני אשתדל לערוך ולצלם כמה שיותר סרטונים בשביל שלא יהיה לכם משעמם באמת השבוע. אני מקווה מאוד שכל הסיטואציה הזאת תעבור מהר ושתוכלו באמת לחזור לשגרה, ואני מתה לחזור לארץ. אני אגיד לכם את האמת, אני קצת בהתלבטות אם לחזור או לא עכשיו עם ליה, נראה לי כאילו קצת מסוכן לבוא עם מטוס לארץ כשיש טילים וכיפת ברזל וכל מיני דברים באוויר, אז אני עוד לא יודעת מתי אני חוזרת לארץ. כרגע אני כאן ואני כמובן בטוחה והכל בסדר. אני מקווה שאף אחד לא יראה את הסרטון הזה בתור משהו מעליב או משהו כזה, שלמרות הסיטואציה אני ממשיכה כרגיל. אני חושבת שעדיף לנו כזה לנסות להישאר כמה שיותר נורמליים במרכאות שאפשר, כמובן לנסות להמשיך עם החיים כמה שאפשר ולא לתת למחבלים לנצח. וכמו שאמרתי, אני יודעת שבטח נורא משעמם לכם אם אתם כל היום יושבים בממדים. אז כן, אז אני הולכת להתאפר היום יחד איתכם, ואני אשתדל גם אחרי זה עם הידיים תשען לצלם עוד סרטון ממש ממש מבוקש. אוקיי, אז קודם כל אני שמה את השיער שלי מאחורה כדי לא ללכלך. וואי, יש יותר מדי אור, נכון? בואו נתקן את המצב הזה, יש יותר מדי. או, נראה לי יותר טוב, אוקיי. אז דבר ראשון אני מתחילה עם הפריימר, כבר שמתי את הקרם לחוט על הפנים. פריימר, אני משתמשת בפריימר שלי של סוטיס, מתה עליו. הוא ממש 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 יקר, אבל הוא ממש טוב. הוא יותר טוב מהפרופשנל של בנפיט, למרות שאני ממש אוהבת אותו גם. זה קצת יותר טוב הייתי אומרת. טוב, הכנסתי למוצץ ובינתיים זה עובד, אז אני ממשיכה פה מהר. אני הולכת למייקאפ להרבב כאן, אני משתמשת ב-Outlast של CoverGirl וה-HD של Makeup Forever, ואני משתמשת ב-Beauty Blender. אז תרשמו לי למטה בתגובות, תגידו לי מאיפה אתם בארץ, אם אתם עכשיו בטווח, איך זה משפיע על החיים שלכם, תשתפו אותי. אני יודעת שבטח לרוב האנשים שצופים בי כבר זה הגיע, כי כבר הבנתי שזה הגיע עד סיכון יעקב, שזה ממש ממש צפונית, וואו, לא האמנתי שזה יגיע כל כך צפונית. כן, כמובן שהאזור שבו אני גרה, תל אביב, גם כבר לא מוגן. כל המדינה כרגע בסכנה, אבל אני יודעת שלכל הבנות הצעירות שצופות בי, שאולי מפחדות ודברים כאלה, אז תשתדלו, אני יודעת שזה קצת מפחיד, ואף אחד לא יכול להגיד לכם אל תפחדו, זה כן, זה טיפה מפחיד, אבל תשתדלו באמת, פשוט תעשו את כל מה שצריך לעשות בשביל ששום דבר לא יקרה. הכוונה, תנסו להיות ליד באמת הממדים ולא לשחק בחוץ ולהיות סבלניות עד שזה ייגמר. לצערנו אנחנו גרים, אנחנו גרות במדינה שמוקפת אויבים, ונראה לי אפילו אם נפתור את הבעיה עכשיו, נראה לי לעולם זה לא ייפטר לגמרי, זאת אומרת זה יהיה רגעי. תשתדלו כמה שאפשר לא לחשוב על זה, ואולי לראות טלוויזיה, אולי לא חדשות, טלוויזיה כיפית, אינטרנט, סרטוני איפור, דברים שאתם אוהבים, ככה תברחו מהמציאות קצת מדי פעם, זה נראה לי בריא, לא לשבת כל הזמן לשמוע חדשות ודברים כאלה. כמובן שאני לא, אין לי מה להגיד, אני לא יכולה איכשהו להגיד לכם לא לפחד, כי כן, המצב מפחיד. אוקיי, אז בטח אתם תגידו לי, וואו, המייקאפ נראה ממש ממש בהיר. אז קודם כל,
הוא בהיר, אבל יש הרבה תאורה עלייך, אז כרגע זה נראה הרבה יותר בהיר ממה שזה במציאות. אני מבטיחה שבמציאות זה תואם לי לגוף בדיוק. פשוט אני גם מאוד בהירה כרגע בגוף באזור הזה, ואני מעדיפה לעשות הרבה שימוש של ברונזר והצללות וכאלה, אז אני רוצה שהבסיס שלי באמת יהיה בעיר. אוקיי, אני עוברת לקונסילר. אגב, אם יש לכם חברות שגם יושבות בבית בממדים ומשעמם להם והם לא יודעות מה לעשות והם עוד לא מכירות את העולם הזה של יוטיוב, אז תכירו להם את זה, כי זאת הזדמנות ממש טובה לשבת ולחרוש על סרטונים, אני חושבת, במיוחד בחופש הגדול שבטוח משעמם לכם. הבנתי גם שאת הבגרויות לא ביטלו, אז לכל מי שיש לה בגרות במתמטיקה, שיהיה לכם המון בהצלחה, אל תצפו בסרטונים, לכו ללמוד. השתמשתי באינסטנט אייג' ריוויינד של מייבלין, לא אמרתי לכם, והמברשת האהובה עליי, ה-F86 לקונסילר. יש מצב שאתם שומעות בקול שלי שאני קצת שרודה, אני לא יודעת מה קרה, נראה לי בגלל המזגנים פה, בגלל שהם כל כך לא יודעים להתמודד עם החום, הם פשוט מפציצים את כל הקניונים וחנויות עם מזגן פה בקטע מטורף. אני משתמשת כמובן בפודרה של אופרה. אז נראה לי בגלל המזגנים אני כאילו קצת שרודה, התחלתי להשתעל טיפה, שזה לא כיף. אוקיי, ועכשיו שאני נראית כמו שלד, בוא נחזיר קצת צבע לפנים. אני התאהבתי בברונזר הזה של בורז'ואה, ממש ממש, קוראים לו סליס דה סולי, ככה קוראים לו, סליס דה סולי, והוא מושלם, ממש ממש יפה. אני משתמשת במברשת גדולה שלי של הקו הודו, לוקחת קצת, ועכשיו אני מחממת את הפנים. אני מוצאת שהשיטה הזאת הרבה יותר טובה כדי להתאים את הפנים, את הצבע של הפנים לצבע של הגוף. הרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? בדרך כלל הפנים שלנו הם בצבע אחר מהגוף, כי אנחנו בדרך כלל שומרות יותר על הפנים. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני שמה המון המון קרם הגנה על הפנים, ובדרך כלל אני מזניחה קצת את הכתפיים ואת הגוף, את המחשוף. אז הם לא כאלה מתאימים, ואני מוצאת שהכי נוח לי לשים מייקאפ בהיר מאוד שמתאים לצוואר, כי הצוואר שלי מאוד בהיר, ואז עם הברונזר כאילו להגיע לאותו צבע כמו הגוף בדיוק. אני מוצאת שאם אני משתמשת במייקאפ שהוא כהה יותר מהצבע של הצוואר שלי, אז כאילו יש את הפס הזה וזה לא נראה טוב, אז אני אוהבת ככה להתאים את זה עם הברונזר כדי שזה לא יראה מסכה. זה גם נורא נעים לעשות ככה עם המברשת הזו. אז אחרי שאני שיזפתי את הפנים, אני הולכת להשתמש ב-3D Pyramid Bronzer של אופרה, לקחת מהצבע הכהה על מברשת 109 של מק. זאת המברשת הצללות שלי שהייתי משתמשת בה מלא לפני שנים, ומשום מה הפסקתי וניסיתי כל מיני דברים אחרים וחזרתי אליה, אני ממש ממש אוהבת אותה, ואני עושה לעצמי הצללות די חזקות היום. אני מתגעגעת לעידן ממש ולג'אנגו כמובן, ממש ממש, עידן כמובן רוצה שאני אחזור כבר הביתה, הוא מתגעגע לליה, ועם מה זה משתנה מיום ליום, זה באמת הגיל שהם כל כך משתנים, והיא התחילה לצחוק ולחייך. או, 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 איך אני אוהבת לעשות הצללות. אני מסתכלת כאילו בוויופיינדר של המצלמה ומרחוק, פשוט תראו איך רואים את ההבדל, איך זה מצר את הפנים. אני שמה את הפריימר של לורק על העיניים. אני באמת צריכה לקנות מזוודה, כי באתי לכאן עם מזוודה אחת בכוונה, כי מותר לי לחזור עם שניים בגלל ליה, וידעתי שאני אמלא, כמו בדרך כלל, אני אמלא את המזוודה, אז בשביל שאני לא אשלם יותר משקל או משהו כזה, באתי רק עם מזוודה אחת, אם לא עם הרבה דברים, ואני אקנה מזוודה עכשיו חדשה. אני רוצה לקנות מזוודה שלמזוודה עצמה אין הרבה משקל, כדי שאני אוכל לשים הרבה משקל בפנים. קניתי המון דברים כבדים, כמו סבונים של Bath & Body Works, ו נרות ודברים כאלה. והנה הטלפון שלי. הרבה מכם שאלתם אותי מה אני חושבת על הגלקסי S5 שיש לי, ואני ממש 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 מרוצה, ממש, אני כל כך שמחה שעברתי מאייפון, טלפון פשוט פשוט מעולה. נראה לי שהיום אני אשתמש ב-Lorac Pro, או שאני אשתמש בנוד טוד החדש שקניתי,
כן, רגע, אני אוציא אותו מהסקית ואני אשתמש בו. אוקיי, אז מי שראתה באינסטגרם שקניתי את הניוד טוד של The Bomb, פלטה לא חדשה בכלל, ובמשך שנים אמרתי, אני לא באמת צריכה אותה, וכאילו לא רציתי אותה, אבל הרגשתי אין צורך לקנות, והיא הייתה בסייל, היא הייתה $26, ולא יכלתי להתאפק, אז קניתי אותה. אוקיי, אז אני מתחילה עם הגוון הזה, סולטרי, ואני שמה את זה בשקע. צבע חום מהיר, ניטרלי, טוב לצבע מעבר. בואו נראה כאן כמה פיגמנט יש פה. יש פיגמנט. אתם מכירות את זה שכאילו יש איזשהו מוצר שכולם מדברים על זה ואת בטוחה שתאהבי את זה, אבל משום מה את כאילו לא יכולה להצדיק לעצמך לקנות את זה? זה מה שהיה לי עם הפלטה הזו. אני לוקחת את ה-E45 שלי ואת הגוון הזה, סליק. זה צבע חום כאם מאוד מאוד מאוד. אני ממש אוהבת את המברשת הזו, לוי החיצוני ולכניסה לשקע כאן ממש בחוץ, בשביל להקות את האזור הזה. זאת אחת המברשות האהובות עליי לאחרונה. מה זה לאחרונה? אני כבר הרבה זמן אומרת את זה, לא כזה לאחרונה. אני חוזרת למברשת הראשונה שלי ואני מטשטשת את זה. יש לי עדיין את הקטע הנורא מעצבן הזה עם המצלמה שהיא כל פעם מפסיקה. זה ממש ממש מעצבן, זה משהו ידוע האמת עם, עם המצלמה הזו, אבל כאילו משום מה במשך הרבה זמן זה לא עשה לי את הבעיה הזו, ופתאום כל פעם זה עוצר אותי באמצע, זה נורא מעצבן. אולי אני אלך היום לחנות איפה שקניתי את המצלמה, אני אשאל אותם מה אפשר לעשות עם זה. מה שכיף זה שבקנדה השירות לקוחות כל כך טוב, ואם משהו לא עובד, היה לי איזה בעיה עם הסמסונג, מה זה בעיה? אחיין שלי נגע באיזה משהו בהגדרות, ולא, שום דבר לא עבד כשלא הייתי בווי-פיי, ובארץ אף אחד לא התייחס אליי, אף אחד לא ניסה לעזור לי, למרות שקניתי את הטלפון בארץ, ופה פשוט נכנסתי לחנות ואמרתי להם, והם ישבו איתי ובדקו וממש עזרו לי לתקן את הבעיה, למרות שאני אפילו לא מפה. זה היה פשוט מדהים. אוקיי, אני הולכת לקחת את ה-E35, מברשת גדולה טובה לטשטושים, ואני הולכת לקחת טיפה מהגוון הזה, Stubborn, זה מין גוון ורוד עדין, ואני מטשטשת את זה מעל השקע עכשיו. רק בשביל שהמעבר פה בצבעים יהיה נורא רך. ממש כאן מעל השקע. אוקיי, אני לוקחת את המברשת עיפרון, 219 של מק. אגב, שתדעו, אני חושבת ששל מק הרבה יותר טובה משל סיגמה במקרה הזה. אני לוקחת טיפה מהגוון הזה, סקסי, זה צבע חציל כאה מט. אני מטשטשת את זה על קו הריסים. בחלק החיצוני של קו הריסים, ועם השאריות אני נכנסת פנימה. מה נעשה? נשתמש בלבן הזה או שהוא קצת יותר מדי? טוב, בואו ננסה אותו. יש כאן גוון לבן. בואו נראה. נשים קצת כאן. וואה, כמה פיגמנט. יאללה, אולי במקום האיילנר אני אעשה עיפרון ואני אטשטש אותו. אז עיפרון של אנטונים. אני אוהבת למתוח ככה את העין ולהחדיר את העיפרון ממש צמוד לקו הריסים. העיניים שלי נדפקו ממש. אני לוקחת את ה-266 של מק. ועכשיו אני מתנצלת, אני לא רואה כלום, אני צריכה להתקרב למראה. ואני טיפה מאשנת את זה. למאסקרה אני שמה את האקסטרים פארטי מאסקרה של בובי בראון, וזו מאסקרה שהיא קצת יותר מהבא, אבל היא עדיין לא עושה גושים, זה מה שאני אוהבת בה. אני אישית פחות אוהבת מאסקרה שעושה גושים, יש כאלה שממש אוהבות את זה. על עצמי זה פחות מחמיא, אני אוהבת שיותר מעריך ומפריד, ולפעמים כשאני רוצה קצת יותר מהבה, אז אני משתמשת במשהו כזה שהוא יותר מעבה אבל הוא עדיין לא עושה בושים. לריסים התחתוניים אני שמה את ה-Extended Play של מק, ומי שצפה בי הרבה זמן בטח שמה לב שפעם לא כל כך הייתי אוהבת לשים מאסקרה על הריסים התחתוניים, ובזמן האחרון אני ממש אוהבת. אז מה שזה אומר, כמו שאני תמיד אומרת, אין חוקים, זה מה שאתם אוהבות ומתחברות. אוקיי, אני חייבת לעשות גבות, חייבת, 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 כי זה נראה לי ממש מצחיק בלי הגבות שלי. אני משתמשת באנסטייג'ה דיפ בראו, זה הג'ל הגבות,
שאני כל כך אוהבת. לסומק אני הולכת להשתמש בפינק סוון של מק, זה הגוון הזה, ממש ורוד, עם המברשת ה-168 של מק. ואם זה לא היה ברור עכשיו תוך כדי שאני כזה מתאפרת, אני חושבת אולי זה לא היה ברור מה שאמרתי, אני אשתדל לעלות יותר סרטונים השבוע באמת, זאת אומרת מעבר ללוז הקבוע שלי של ימי ראשון וחמישי, במשך השבוע הזה אני אשתדל, אולי אני אצליח, לא, כל יום אני לא אצליח, אבל אני, אל תחזרו רק ביום ראשון וחמישי, כי יכול להיות שבאמת אני, אתם תראו יותר סרטונים, כן, אם זה לא היה ברור, עכשיו אני אומרת את זה יותר בברור, אני מקווה שעכשיו זה היה ברור, אני, קשה לי, אני מרוכזת גם באיפור, גם במה שאני אומרת, וגם בזה שלי הכבר התעוררה, והיא מתחילה לקרוא לי. בא לי לחבר את העיניים ואת הסומק קצת יותר אחד לשני, אז אני חוזרת ל-E35, אני לוקחת קצת מהסומק ואני מחדירה את זה כאן מעל השקע, וזה קצת מחבר, כבר עשיתי את הטריק הזה במספר סרטונים, זה לא חדש לכם, אולי מי שחדשה בערוץ זה חדש לה. לשפתיים לא בא לי לשים היום אודם, כי כשאני אוהבת לנשק את לי אז אני לא אוהבת שיש לי אודם על השפתיים כמובן. אני לוקחת מגבון, אני פשוט מנקה טיפה את השפתיים שלי, זהו עכשיו אין לי מייקאפ על השפתיים. ובמקום לשים אודם אני אשים טיפ טיפה מהנביאה ליפ בוטר, פשוט לחוט טיפלה טיפלה, רק שיהיה כזה מבריק ויפה. הרבה פעמים אני עושה את זה ואתם שואלות אותי איזה אודם יש עליי, אז הרבה פעמים זה פשוט השפתיים שלי. זהו, אני הולכת להרים את ליה ונראה לי אנחנו בדרך לקניון, אז זהו, אז שיהיה לכם המשך יום נפלא, אני מקווה שכולם בטוחים, וכמו שאמרתי תשתדלו לא לפחד יותר מדי, ותדעו שאני מכאן, מכאן אדם מהצד השני של העולם, אוהבת אתכם מלא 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 ומחזקת אתכם, שולחת לכם חיבוקים ונשוקים. ושוב, כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, אם אתם מרגישות שזה עוזר לכם ככה להוציא ואין לכם עם מי לדבר או לשתף, אתם לא רוצות לספר לאנשים שאתם מפחדות, אז כאן כמובן בתגובות למטה אתם יכולות לרשום לי הכל, תשתפו אותי עם הרגשות שלכם ומה אתם מרגישות, ואני אשתדל מאוד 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 לענות לכם. וזהו, אז תחפשו אותי בעוד סרטונים השבוע ונתראה בסרטון הבא. ביי!